אנחנו עוברים לפגניני והריכטר פגניני מהקפריצים, קפריץ מספר 24, יציר, מת פגניני, יצירה שזכתה לשלל עיבודים במגוון, מלחינים מגוון כלים. אורי ברנר כתב את, זה, את העיבוד הזה למספר אופציות, אחת מהאופציות היא כמובן שני הצ'לים, והצורה שבה הוא מטפל במוטיב המוכר ביותר, כפי שתשמעו בפתיחה בצ'לו סולו, היא מכל הבא ליד, מכל הבא למוחו, מפיאצולה ועד פרסקובלדי, הלוך ושוב ברחבי הגלובוס, כל מלחין שהוא רק חשב עליו נמצא פה. תהנו. Thank you.